היי חברים, לי קוראים אמיר ואני מדריך טיולים בברלין, ובסרטון הזה רציתי להזמין אתכם להצטרף אליי לטיולון קצרצר בברלין של אז והיום. ועל הפרק, Der Lustgarten. הלוסטגרטן, גן התשוקה, הוא פארק באי המוזיאונים במרכז ברלין. במקור הוא נבנה כגן פרטי לשימושם של המלכים והנסיכים לדורותיה של גרמניה. אך במרוצת השנים הופך למשהו היום פארק ציבורי. במאה ה-16 כאן באזור הייתה גינת תבלינים קטנה. בתקופה ההיא שולט לו האלקטור הגדול, הנסיך הבוחר, וילהלם פרידריך, או פרידריך וילהלם אם תרצו. והוא נשוי לנסיכה הולנדית חביבה בשם לואיזה הנריאטה. היא בסך הכל רוצה להרגיש בבית, כמו בהולנד, ומבקשת להעתיק גן הולנדי קטן לכאן, ולהפוך את גינת התבלינים של גברת פלפלת לגן אירוח רשמי גדול ומרהיב. יש הטוענים שהיא אפילו זו שנותנת לגן את שמו, והוא נשמר עד היום, לוסטגרטן, גן התשוקה. חולפות להן השנים, ובשנת 1713 יש מלך חדש בשכונה, העונה לשם פרידריך וילהלם הראשון. הוא בכלל מתגורר בצד המערבי של ברלין, בארמון שרלוטנבורג, הקרוי על שם אשתו האהובה הנסיכה מהנובר, סופי שרלוטה. והוא מחליט לעקור את כל העצים והפרחים ולהעתיקם אל הגנים בפארק שלו, בארמון שרלוטנבורג, והופך בעצם את הלוסטגרטן למגרש מצעדים גדול המכוסה בחול. בראשית המאה ה-19 מתווסף לו לגן המוזיאון הישן, וזה נבנה בסגנון נאו-קלאסי, על פי תוכניות של האדריכל קרל פרידריך שינקל. שינקל האדריכל הידוע בחיבתו העזה לתקופה הרומית, ובאמת כל המונומנטים או האתרים שנבנים כאן בברלין נראים כמו הכניסה לפנתאון ברומא. אם תראו ותשימו לב, עמודים רחבים וגדולים מסודרים אחד ליד השני לתפארה. בתקופת רפובליקת ויימאר, לא תאמינו, הגן משמש להפגנות המונים פוליטיות. למשל ב-1921 כ-500,000 איש מגיעים לכאן למחות נגד הימין הקיצוני. וביוני 1922 250,000 איש מוחים על הרצחו של מי שהיה אז שר החוץ היהודי, ולטר רתנאו. ב-1933 היטלר עולה לשלטון ומוציא חוק האוסר על הפגנות נגדו ונגד המפלגה הנאצית. כמה נוח. והופך בעצם את הגן לאתר מצעדים והצהרות המונים עבור המפלגה. ובאמת, כמה שנים אחר כך היטלר מקיים כאן אולי את אחד הנאומים המפורסמים והגדולים ביותר שלו, ואולי בעולם כולו. והוא נואם כאן למיליון איש. במלחמת העולם השנייה ובעקבות ההפצצות הקשות על ברלין נהרס הגן לחלוטין. רק לאחר איחוד גרמניה ב-1991 קמה לתנועה שקראה לבנות את הגן ולהחזיר עטרה ליושנה. ב-1997 ממונה לפרויקט אדריכל גנים, וזה מתכנן את הגנים ואת הפארק שאנו מכירים כיום. ב-98 מתחילה הבנייה שמסתיימת לאחר שנה. אז לסיכום חברים, בפעם הבאה שאתם מבקרים בברלין תעשו לעצמכם טובה ובואו לגן התשוקה. הגן שהתחיל כגינת תבלינים קטנה ונחמדה והפך במרוצת השנים לפארק שכולו אהבה. אז אני הייתי אמיר ולהתראות בקרוב בברלין.